שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שלישי, ה-13 לאוקטובר 2015. יש לנו ירח חדש במאזניים בשמיים. מה זה אומר? זה אומר שהיום חשוב מאוד שכולנו נשים לב לכל מה שאנחנו מרגישים, לכל מה שאנחנו חושבים ולכל מה שאנחנו אומרים. ולמה אני אומר את זה? כשיש ירח חדש בשמיים, קודם כל יש צמידות בין הירח והשמש שאומר שאנחנו צריכים לשים לב לאגואים שלנו באופן כללי, ושזה לא הכל עלינו אלא גם על מה שקורה מסביבנו. אבל בוא נשים את זה בצד ונגיד שהיום נותן את הטון לכל החודש הבא שמתקרב אלינו, ולכן דברים שאתם מרגישים בפנים היום ודברים שאתם חושבים היום נרשמים איפשהו בשמיים. כלומר, יש לכם את היכולת בעצם לכוונן את איך שאתם רוצים שהחודש הקרוב ייראה. אז תנסו באמת לתאר, לעשות התכווננות לאתמות, לדברים, להתרחשויות שהייתם רוצים שיקרו לכם בחודש הקרוב, ובאמת זה היום ככה לכוון כוונות. אבל כיוון שיש גם מולות באריס, לאריס בשמיים, ואריס היא דמות שמיוצגת על ידי כוכב, הדמות המיתולוגית הזאת אהבה לשים לאנשים את האמת בפנים, גם אם היא הייתה לחלוטין לא נוחה. אז אתם צריכים להיזהר, כולנו צריכים להיזהר מאיך אנחנו אומרים דברים, ולא להיות יותר מדי בוטים היום. אנחנו צריכים לדעת שהדברים שלנו יכולים לפגוע באנשים היום. מלבד זאת, מרקורי סוף סוף זז קדימה, אנחנו מרגישים את השחרור הזה, את התנועה קדימה, את זה שהתקשורת שלנו הרבה יותר קלה מבשלושת השבועות האחרונים. אנחנו יכולים להסביר אותנו, את עצמנו יותר טוב, עם הזווית של 60 מעלות לשבתאי, אנחנו גם בוגרים ומכילים יותר. אז שיהיה לכולנו יום מוצלח, ואנחנו נתראה מחר. כאן בועז פיילר.